קראנו שכתוב גם זכור וגם שמור את יום השבת. נכון. מעניין למה צריך גם את זה וגם את זה. בוא נשאל את אבא. יאללה. אבא, למה זכור ושמור ביחד לדיבור אחד? אומרים שעם ישראל שמע את זה בבת אחת. שמור וזכור. שמור זה הפן היותר פרקטי, יותר מעשי. זכור זה הפן היותר לימודי. בוא ננסה לומר שמור וזכור באותו זמן. בוא נעשה לך. אתגר עם הילדים. נעשה ככה סדרה. אני אומר שמור, זכור, שמור, זכור. את אומרת זכור, שמור. בסדר? מוכנה? אוקיי. מסתלחן. אני אומר שמור, את אומרת זכור. אוקיי. בדיבור אחד. מוכנה? אחת, 2, שתיים, 3. שמור, זכור. זה כן. עוד פעם, בוא ננסה, זה אתגר טוב. עוד פעם, אני שמור, את זכור, אוקיי. ואז מתחלפים. מוכנה? זכור, שמור, זכור, שמור, זכור, זכור, שמור, זכור.